שלום לכולם. היום אחרי שראינו מה הצורך בחבורה, בחבורת גלים, כדי שמשהו יתקדם בתווך דיספרסיבי בלי לאבד את הצורה שלו, נחשב מהי המהירות של החבורה הזאת. אז מהירות החבורה זה בעצם הנושא, ננסה למצוא באיזה מהירות חבורת הגלים הזאת נעה. אז כזכור, מה ההגדרה של חבורת גלים? חבורת גלים או חבילת גלים היא בעצם מורכבת מגלים בתדירות קרובה לתדירות אחת מרכזית או פשוט שכל מספרי הגל שלה קרובים לאיזשהו מספר גל מרכזי K0. אז אני מתחיל עם איזושהי חבורת גלים שאני יכול לתאר אותה בתור F ב-X ב-T שווה 0. היא מתוארת על ידי איזשהו סופרפוזיציה של הרבה גלים הרמוניים עם משקלים F גל של K, היא בחזקת IKX DK. כאשר התדירויות בעיקרון נעות בכל התדירויות האפשריות, אבל אנחנו יודעים שה-F גל הזאת, שהיא בעצם המשקלים של כל רכיבי מספרי הגל, היא ממורכזת סביב K0. כאשר F גל של K ממורכזת סביב K0, כלומר, יש איזשהו תחום של מספרי גל סביב K0, שממחוץ לו היא מתאפסת. עכשיו, אני מקדם את הגלים האלה בזמן. כל גל הרמוני הוא מתקדם בזמן. לפי המהירות שלו. לפי מהירות שהיא C אומגה חלקי K. ולכן מה שנקבל כעבור זמן T אנחנו נקבל ש-F של X ו-T זה המשקלים F גל של K כפול E בחזקת KX מינוס אומגה T או KX מינוס כאשר במקום ה-X אני רושם X מינוס E-T, DK. Okay. המהירות אבל C היא בעצמה תלויה ב-K, בגלל שכמו שראינו, יחס הדיספרסיה באופן כללי, הוא לא אומר שדווקא אומגה חלקי K הוא קבוע, אלא יכול להיות איזושהי תלות ב-K. אז אם אני אכתוב במקום C, אומגה חלקי K, אנחנו נקבל שזה אינטגרל מינוס הסוף עד אינסוף של F גל של K, E בחזקת IKX מינוס אומגה של K כפול T, DK. עכשיו יש לנו אינטגרל שבאופן כללי כמובן קשה מאוד לחשב אותו, או להגיד עליו משהו, אבל בואו נזכר מה F גל של K אומרת לנו. F גל של K, היות ואנחנו מסתכלים על חבורת גלים, אז כמו שאמרנו, היא מורכזת סביב K0. בעצם זה איזושהי פונקציה, כן, אם זה נניח K0 נמצא כאן, אז F גל של K היא איזושהי פונקציה כזאת, שהיא מתאפסת כשאנחנו רחוקים מ-K0. אז רוב התרומה לאינטגרל, היא ממספרי גל שקרובים ל-K0. פשוט כי אם אנחנו רחוקים מאוד מ-K0, ה-F גל של K מתאפסת. ולכן אני יכול להסתכל רק על מספרי גל קרובים ל-K0, ואז אם אני מסתכל על מספרי גל כאלה שהם קרובים ל-K0, אז אומגה של K אני יכול לקרב אותה לפי טור טיילור.
לקרב את אומגה של K בסביבת K0. אז אומגה של K היא אומגה של K0 פלוס דו אומגה לדו K ו-K0 כפול K פחות K0. אוקיי, זה טור טיילור, כאשר לקחתי את הסדר הראשון בטור. עכשיו אני לוקח את האומגה הזאת ומציב לה ביטוי הזה. אני נציב לביטוי הזה, אם אני מסמן את זה כאן בכוכבית, אז אני מציב כאן את אומגה של K. ומה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים ש-F של X ו-T זה אינטגרל מינוס הסוף עד אינסוף של F גל של K כפול E בחזקת IKX מינוס אומגה של K, כאשר במקום אומגה של K אני מציב את זה, אז זה מינוס אומגה של K 0T מינוס דו אומגה לדו K ב-K0 כפול K פחות K0 כפול T. ויצבתי פשוט את אומגה של K לביטוי הזה, וכל זה כמובן DK. עכשיו אני יכול מבחינה אלגברית לשחק עם זה קצת. אני מוציא החוצה את הקבועים, שאני פשוט מוסיף כאן לאקספוננט מינוס kx0 פלוס kx0. מותר לי להוסיף, זו הוספה של 0, כאן לביטוי שמופיע במעריך של האקספוננט, ואז אנחנו מקבלים שזה e בחזקת i k0x, לא kx0 אלא k0x. k0x. ואז יהיה לנו e בחזקת i k0x מינוס אומגה של k0t. כל זה כפול אינטגרל מינוס הסוף עד אינסוף של f גל של k e בחזקת i k פחות k0 כפול x מינוס דו אומגה לדו k k0 כפול t. כפול t, כל זה dk. Okay, המעבר מהשורה העליונה לשורה התחתונה הוא פשוט, אתם יכולים לבדוק אותו על ידי מעבר הפוך מהשורה התחתונה לשורה העליונה. אם תפתחו כאן את הסוגריים, אז יהיה לכם כאן את האיבר kx שהוא היה כאן, יהיה לכם את האיבר k כפול דו אומגה לדו k שהיה כאן, k כפול דו אומגה לדו k, יהיה לכם את האיבר k0x, שהוא בעצם מתבטל עם ה-k0x הזה, k0x הזה, כאן יש מינוס k0x, כאן יש פלוס k0x, ויהיה לכם את האיבר k0 כפול דו אומגה לדו k, שגם היה כאן. אז סך הכל הביטוי הזה בשורה הזאת שווה לביטוי בשורה הזאת. ובעצם מה שקיבלנו, קיבלנו ש-f של x של t היא שווה לביטוי הזה, כאשר בואו נסמן את כל מה שיש כאן בתור פונקציה חדשה, f, שהיא פונקציה של מה? הרי כשאני עושה אינטגרל על k, בסופו של דבר האינטגרציה על k נופלת ואני נשאר עם הביטוי הזה שהוא בכלל לא תלוי ב-k. אז זה פונקציה של x פחות דו אומגה לדו k ב-k0, שזה מספר, כפול t. אז קיבלנו את התוצאה החשובה ש-f של xt שווה e בחזקת ik0x מינוס אומגה t כפול איזושהי פונקציה אחרת, x פחות דו אומגה לדו k ב-k0 כפול t. עכשיו בואו ננסה להבין מה המשמעות של זה. כאן יש לי בעצם הכפלה בין שתי פונקציות. הפונקציה הזאת היא פונקציה של גל נע, שנע במהירות הרגילה אומגה חלקי k0. גל נע במהירות אומגה חלקי k0. לעומת זאת כאן יש לי פונקציה של היא שוב מתארת גל נע, אבל המהירות הפעם היא הביטוי הזה שמופיע כאן. דו אומגה לדו k ב-k0. אז זה גל נע
במהירות דו אומגה לדו קיי בקיי אפס. נכון? כי זה ביצוי של F של X פחות CT. ה-C הוא פשוט דו אומגה לדו קיי בקיי אפס. עכשיו, מה מאפיין כל אחד מהגלים האלה? הגל הזה הוא במספר גל קיי אפס, שהוא מספר גל בעיקרון גדול. כן, K0 זה המספר הגל המרכזי של החבורה. לעומת זאת, F גדול היא פונקציה שמספר הגל שלה הוא בקיים קטנים. למה? בגלל שתראו, כאן יש לנו את האינטגרל, זה בעצם פירוק של הפונקציה הזאת לפי רכיבים הרמוניים. ו-F גל של K היא לא זניחה, רק בסביבת K0. אבל בסביבת K0, כאן יש לנו K פחות K0, כלומר מספרי הגל של הפונקציה הזאת מאוד קטנים. אז הגל הזה נע במהירות הזאת, אבל במספרי גל קטנים, כן, שהם בעצם K פחות K0, כאשר K הוא מאוד קרוב ל-K0. כן, שהם K פחות K0, כאשר K קרוב ל-K0. אז בעצם, כאן יש לי גל נע, שהוא עם מספר גל K0 שהוא גדול. מספר גל גדול זה אומר בעצם איזושהי פונקציה סינוסית כזאת, שמספר הגל שלה גדול, כלומר אורך הגל שלה מאוד קטן. לעומת זאת, F גדול מתארת לי איזושהי פונקציה שהיא יותר מרוחה, יותר מרווחת, בגלל שמספרי הגל שלה קטנים, אז זה פונקציה נניח שנראית ככה, עם אורכי גל יותר גדולים. והיא נעה במהירות אחרת. שתי המהירויות האלה הן בעצם מהירויות שונות. המהירות הזאת של הגל עם המספר הגל הגבוה היא נקראת מהירות הפאזה. זאת נקראת מהירות הפאזה. ודו אומגה לדו קיי בקיי אפס היא נקראת מהירות החבורה. ובעצם יש לי הכפלה בין שתי הפונקציות האלה. כל פונקציה נעה במהירות אחרת. הגל הזה המהיר הוא מהיר מבחינת אורך הגל שלו, כי יש לו אורך גל גבוה, אורך גל נמוך. אין, כלומר, מספר הגל גבוה, יש לו מהירות פאזה אומגה חלקי כאפס, שזאת המהירות שפגשנו עד היום. לעומת זאת, החלק הזה, שהוא יותר איטי, הוא נע במהירות אודו אומגה לדוקי, שנקראת מהירות החבורה. ובעצם יש לי מכפלה ביניהם, מכפלה ביניהם נותנת לי איזשהו גל כזה, זה כאילו המעטפת, והגל האמיתי הוא בעצם נראה ככה. Okay, כאשר בעצם אני מכפיל סינוס באיזושהי מעטפת, אז המעטפת היא משפיעה על הגובה של הסינוס. אז בעצם כל הדבר הזה, זו פונקציית הגל הכוללת, שהיא המכפלה שלהם, נע במהירות החבורה, שזאת המהירות הזאת, ובתוכה הסינוס נע במהירות הזאת. אנחנו נראה בשיעור הבא בדיוק איך זה נראה, גם מבחינה גרפית, וננתח את זה יותר, ננסה להבין בדיוק מה ההבדל בין מהירות הפאזה למהירות החבורה, אחרי הפיתוח המתמטי הזה שעשינו, וננסה להבין את המשמעויות שלו.